טוב, ככה זה צהריים טובים לכולם. לי קוראים ניר הירשמן ואני שמח מאוד לארח את המושב הראשון של הלא כנס הזה. והמושב הזה יעסוק באיך כל הסיפור הזה התחיל. אז בני, אופרי? קדימה, אופרי. ב-2009, קצת לפני הבחירות הקודמות, ניסיתי להצביע. עכשיו, אני לא בן אדם מאוד מאוד מעורב פוליטית, לא לגמרי מכיר מי עושה מה, מה זה בזה. כמו רוב האזרחים, אני מניח. הבעיה שלי הייתה עם העיתונים. כל פעם שקראתי כתבה בנושא שהבנתי בו, ראיתי כמה... כמה אידיוקים יש במה שאני קורא בעצם, והנחתי שאם ככה זה בנושאים שאני מבין בהם, אז כנראה שככה זה גם בנושאים שאני לא מבין בהם כמו הכנסת. ואמרתי, טוב, נו, בוא את הפעם בארבע שנים שאני הולך להצביע, בוא נשקיע קצת יותר, לא רק להגיע להתנפח לממדים האלו. זהו, אז הלכתי, התחלתי לחפש את המידע, מצאתי המון המון מידע מאוד מעניין, כל ההצבעות, מי הצביע, איך, על מה, באתר הכנסת, רק היה קצת קשה להבין אותם. המידע לא היה מוצג בצורה כך נוחה, היה צריך ממש להיכנס הצבעה, הצבעה, לקרוא על כל אחת, להתחיל להכיר עליה, לא יודעת אם זה משהו אני יכול בכמות סבירה של עבודה להוציא מזה משהו. אז אני מפתח תוכנה בהכשרתי, כתבתי תוכנה שאספה את כל המידע הזה מאתר הכנסת ובנתה לי איזשהו בסיס נתונים אצלי על המחשב. אבל אוקיי, אז עכשיו יש לי המון המון נתונים, מה עושים איתם? החוק לתיקון להעסקת עובדים על ידי קבלני כוח אדם, איפה אני יודע אם זה חוק טוב, לא טוב, מי שהצביע בעד אני רוצה להצביע לו, אולי מי שהתנגד לחוק הזה אני רוצה להצביע לו, מה עושים עם הנתונים האלה? אז הלכתי, התחלתי לעשות איזה רוקשופ, התחלתי למצוא מי יכול, את מי עשוי לעניין המידע הזה ש... ‫שאספתי. ‫הדבר שאני נתקלתי בו ‫זה דווקא בתנועה לדמוקרטיה ישירה, ‫זו חבורה מאוד מרשימה של אנשים, ‫מאוד מדהים, מאוד חכמים גם. ‫זה התחיל, היה איזה אי-כנס, ‫שצגתי שם את הנתונים האלה, ‫והגעתי למסקנה שמשם לא תבוא לי הישועה, ‫כי הם יותר מדי דמוקרטיים, ‫וכל דיון... היה קשה מאוד לייצר מזה משהו קונקרטי, או לייצר עבודה בסטאפ כזה. ואז הלכתי ואמרתי, אוקיי, אז בואו נעשה קצת תוכניתנים. אז פגשתי את בני. ובני, משם מה קרה? זהו, אני מתלבט אם להתחיל משם או להגיד, קודם כל איך הגעתי לשם. אני פגשתי את אופרי בעצם, אחרי שגם אני עשיתי איזשהו אתר בשביל הבחירות, עשיתי איזשהו ניסיון לעשות משהו ברשת שיעזור לי למי להצביע. אני עשיתי אתר של שאלות ותשובות, שבעצם מאפשר לציבור לענות שאלות ולהצטרף לשאלות ששאלו, ולמועמדים לענות. אני לא יודע כמה מכם זוכרים, אבל יש לי הרבה תירוצים. למה בסופו של דבר זה הגיע ל-20 חבריי וידידיי בערך ו-2-3 מועמדים, אבל זה עזר לי. זאת אומרת, אני באמת הצבעתי על פי המועמדת היחידה שענתה למפלגה שלה. וכשפגשתי את אופרי חשבתי שמה שהוא עשה זה נקודת התחלה מאוד טובה לעשות איזשהו פרויקט שבאמת יכול לסדר את הדברים. כי כשאני הסתכלתי על המערכת השלטונית בארץ, והיה לי מזל שגרתי כמה שנים בארצות הברית, אז תפסתי מרחק והסתכלתי על הדברים מהפרספקטיבה של מרחק, אתה קולט שהכנסת בעצם הולכת ונשחקת, הכוח שלה הולך ונשחק, הולך ונשחק. מאז שהיה את התרגיל המסריח אי שם בשנת 89, 90, לא,
זה שפרס הלך עם דרי והפילו את הממשלה, ואז לא צריכים להקים ממשלה אחרת, והבחירות, טה-טה-טה. מאז אותו... זה מתחיל לפני 5,773 שנה, אבל עזבי, בואי לתחום. בעצם מאז יש איזו תחושה של הממשלה שהכנסת מפריעה ושצריך לתת משילות וצריך לתת לעניינים להתבצע, וזה הרבה פעמים בא על חשבון הפוליטיקה, על חשבון הפוליטיקה במובן הטהור שלה. מה שחשוב לי לשאול זה מה היה הקושי הגדול לעשות את זה? זאת אומרת, אוקיי, בסדר, אז לבוא, הקמנו, נקים אותה, נציג את הנתונים, מה היה הקושי המהותי? מה המודל? כי אמרת שהיה לך, הרי באת מארצות הברית, אז אולי היה לך בראש איזשהו משהו שהוא רעיוני. תראה, הבנתי שהסיבה שיש שלוש רשויות זה כדי שיהיה איזשהו זרימה של הכוח, שפעם זה שניים נגד האחד הזאת, ופעם שניים נגד האחד הזאת, וכאילו כל פעם, זה נשאר יותר ענייני, זה לא שאתה מגיע לאיזשהו שוויון כוחות של טרור כזה בין שני גופים מאוד חזקים, כמו שכשאתה מסתכל ואתה רואה מה קורה עם מערכת המשפט ועם הממשלה, כשנשאר את מערכת המשפט והממשלה, אז באמת אתה רואה איך עשרי משפטים רודפים אותם, שזה התחיל עוד ביעקב נאמן בקדנציה הקודמת, ואתה מתחיל לראות כל מיני דברים, כל מיני סימפטומים שהם לא ענייניים, הם לא מחפשים באמת לפתור פה את העניינים. אני מדבר פה על טווחי זמן יותר ארוכים, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על פרידמן שהיה, התקופות של השרי משפטים והמשמעות של ואיך האקטיביזם השיפוטי של ברק, כל הדברים האלה זה בעצם שלא היה כנסת. ואז אתה קיבלת מערכת משפט וקיבלת את הממשלה, והם פשוט אחד על הצוואר של השני, ושחותם שכחו בעניין הזה. פשוט אף אחד לא שם עלינו, והרעיון לאתר היה בוא נחזק את הכנסת, בוא נביא את הציבור לכנסת, בוא נביא את הציבור להיות יותר אקטיבי ולהיות יותר פעיל, כי זה בעצם, אנחנו הריבונים. בסופו של דבר, גם רובי ריבלין אמר לי את זה בפגישה שהייתי איתו, וזה באמת, אנחנו פה כולנו הריבונים. זה לא ראש הממשלה, וזה לא נשיא בית משפט העליון, וזה לא יושב ראש הכנסת. כל אחד מאיתנו פה הוא ריבון. והשיטה היא בסדר, לא צריך לשנות את השיטה, לא חייבים ללכת ולהפוך את החקיקה. אפשר לחזק את מה שיש, אפשר להחזיר את זה למקום הטהור יותר, הטוב יותר, שזה היה בהתחלה. אתה פגש את עופרי? אדם, אתה לא מהמקימים של כנסת פתוחה, בוא תספר לנו קצת על הפרויקט שלך, מה היה הפרויקט הראשון שלך, ולמה לעזאזל הגעת לזה? טוב, אז גם אני עכשיו מדבר על כל הפילוסופיה שלי. סתם. האמת, אני גם ב-2009, אני בעצם עזבתי את הצבא. הצבא, כמו שאתם יודעים, אסור לקיים פעילות פוליטית בסוגים ספציפיים, פחות. וחיפשתי קצת איך אפשר לעזור, והיו כל מיני מסגרות. היה איזו התנסות אחת שבה ניסיתי יחד עם משרד איכות הסביבה לקדם איזושהי מערכת של מפות פתוחות, שבה כל אזרח יוכל בעצם לדווח על מפגעים ובעיות בתוך המפה. ודי מהר הבנתי שאם רוצים לעשות את זה דרך הממשלה, אז זה כמעט בלתי אפשרי. הגעתי למצב שאני ניסיתי שם איזשהו ריוויו לאיזשהו מפרט למערכת שהמשרד הוציא. מערכת ש... במשך 5 שנים היה המכרז, ועכשיו סוף סוף נסגר המכרז, עם טכנולוגיה כבר של... שבעצם מי שהגיש אותה, זו הייתה טכנולוגיה מאוד חדשנית, 7 שנים לפני זה, וסוף סוף הצליחו לסגור את המכרז, ואתה רואה את המפרט ואתה מבין שפשוט מסבנים שם את ה... מי שמוכר את המערכת לממשלה, פשוט מסבן אותה. מוכר להם תמונות יפות של איך יראה אתר, אבל תכלס, איך דברים יעבדו באמת ברמה תחת לפני השטח, לא מסביר. וזה די תסכל אותי, זאת אומרת, הבנתי שאלף דברים זזים מאוד לאט בתוך הממשלה, וגם כשהם זזים, אז הם זזים גרוע. ואז בעצם נתקלתי או חיפשתי ומצאתי את כנסת פתוחה, שהיה פרויקט מאוד בחיתולים. הסתכלתי שם ב-About וראיתי שזה פרויקט קוד פתוח, ושלחתי מייל, לא זוכר אם זה לבני או לא פריק, אבל לבני. שאלתי איך אפשר לעזור להתנדב בפרויקט קוד פתוח, אז הוא שלח את הלינק
בגיטה, ואמר לי, בוא, תכתוב איזה מודול שמביא את הבלוגים של חברי הכנסת. אמרתי לו, סבבה. הוא תמיד מספר שאחרי איזה חודש וחצי, שלחתי לו כבר את הקוד המוכן, הוא מאוד הופתע, כי הוא בדרך כלל אנשים שומעים סבבה, אז הם שומעים סבבה ולא חוזרים אחרי זה. אני חושב שזה היה שלושה שבועות. אוקיי, אז שלושה שבועות. הייתי מופתע ושמח, פעם ראשונה ראיתי שאופנסורס עובד. כן, זהו, אז אני הבאתי עם הרבה מוטיבציה לגרום לאופנסורס לעבוד, אז זה איכשהו הצליח. זהו, עכשיו, בעצם אז התחילו להתגלגל העניינים, זאת אומרת, וכל זה היה ב-2009, ואותה הייתה... ב-2010. אז מה קרה בין לבין? לקפוץ את התקציב. בקיצור, אחרי השרפה בכרמל, שלהי 2010, זה היה די מרגיז, בעיקר לא מזה שהייתה שריפה, כי זה דברים שקורים, אבל התחושה שהייתה שהיה איזשהו מחדל מאוד רציני, כאילו, שגרה בשריפה הזאת. שגרה בזה שהיא טופלה בצורה כל כך גרועה, ככה עם העדויות כאילו שנחשפו, בעצם נראה שמישהו פה פישל על נקרא לזה מזבח של אינטרסים וכל מיני אג'נדות, בעצם בסוף יצא שלא היה פה מספיק כבאים ולא יכלו לטפל בשריפה קטנה ונאלצנו להביא סופר טנקר. ואמרנו, טוב, מה הבעיה? כאילו, בואו נראה מה קרה, זאת אומרת, יש הכל נמצא באינטרנט, התקציבים נמצאים באינטרנט, הדיונים נמצאים באינטרנט, אנחנו בסך הכל חיים ממשל פתוח יחסית שמחסים את כל הדברים, ובואו נראה באמת מה קרה, נעשה תחקיר אזרחי ונוציא מסקנה של מה היה פה, מי אשם. המסקנה, בסופו של דבר זה שאף אחד... אדם זיהה את השאלה איפה הכסף, כן, אמרתי, בואו נראה איפה הכסף, האם הכסף עבר או לא עבר לכבאים, האם הם רכשו, נשמע כאילו שזה משהו שאמורים להיות מסוגלים למצוא את התשובה לדבר הזה. לאורך התהליך, לא רק שגילים שאי אפשר למצוא את התשובה באינטרנט, התשובה יותר מצערת זה שכנראה אף אחד לא יודע את התשובה. זאת אומרת, אין אדם אחד או גוף אחד או יכולת אפילו למצוא את התשובה לשאלה הזאת. ואולי אחת התובנות המוזרות מכל הסיפור הזה, זה שכל הסיפור הזה של התקציב הוא מאוד סובייקטיבי ותלוי את מי אתה שואל. ויכול להיות שבן אדם אחד יגיד כן, כל הכסף עבר, ובן אדם אחר יגיד לא, הוא בכלל לא עבר כל הכסף. מה שאמור להיות בסוף איזשהו, הרי מה שמספרים של, לכאורה מספרים שאין עליהם ויכוח, אז פתאום זה נהיה מספרים שיש עליהם המון דעות, כאילו של מה זה המספר הזה ומה הוא אומר ומה המשמעות שלו, וזה אולי אחת ההפתעות הגדולות בעצם שהתעסקנו בתקציב. מה שקרה בתקציב זה שפשוט הלכנו וחיפשנו את ספרי התקציב של המדינה, אז להפתעתנו אין ספר תקציב אחד, אלא יש משהו כמו חמישה או חמישה מקומות שונים שבהם אפשר למצוא את המספרים. מספרים לא מתאימים אחד לשני. זה לא מפרסם אותם, יש מספרים שמפרסמים אגף התקציבים, זה שמתכנן, יש כאלה שמפרסמים בחשב הכללי, אלה שבסוף עושים את הבדיקה החשבונאית. יש מספרים שהם ברוטו, שהם נטו, שהם תקציב על שינוייו. ודבר ראשון, השלב היה להבין מה המשמעות של כל המונחים האלה. ושלב שני זה, אוקיי, עכשיו הבנו, בואו נאסוף את כל ה... קבצים, מדובר פה על מאות קבצים, וננסה לאחד אותם לאיזשהו מבנה נתונים אחד. יש קובץ אחד שבהם בו עברית מופיעה בריברס כזה, לפחות בחלק מסעיפים. קובץ אחר שבו במקום עברית יש לנו סוג של אנגלית ג'יבריש כזה. בקובץ שלישי כל האלפים מוחלפו בפסיקים. יש לנו מערכת שליפה אוטומטית, יש לנו קובץ שיש בו רק את הסעיפים, התקנות, אבל אין בו את הסעיפי ברמה היותר גבוהה. זו הייתה עבודה די סיזיפית של לשבת ולאסוף את כל הנתונים. לא יודע אם מישהו פה ראה את הסרט הרשת החברתית, אבל ב-15 דקות הראשונות שהוא אוסף את השמות של כל הבחורות מכל הפרטרניטיז בהרווארד, אז זה בערך היה אותו דבר, רק... מאוד יפה. בלי בחורות, לא בהרווארד, וכמובן שלא יצאתי מזה עשיר כל כך, אפילו רחוק מזה. עדיין, כן, עדיין. אני עדיין מספרה שאלה לפני הפרופת. אז זהו, אז בעצם יצרנו מפני נתונים, ואחר כך השלב הבא ליצור אתר שמאפשר להסתכל על נתונים. עכשיו, באותו זמן לא הבנתי עד כמה זה מהפכני, הקונספט הזה של לאפשר לראות את התקציב, אבל יש את הסיפור שאני רואה לספר, אני לא יודע אם אתה רוצה לספר אותו, אבל... מה זה כן? מה
אבל כן, אז תתקן אותי עם זה, אבל מיקי איתן רצה גם להקים כזה אתר לשקפת התקציב, ובא אליי משרד האוצר ואמרו לו, זה פרויקט לא מסובך, זה יעלה המון כסף ואנחנו לא יכולים לתקצב לחוד. ואז הוא אמר, אוקיי, ואם אני אעשה את זה בעצמי בחינם? אז הוא אומר, טוב, אם תעשה את זה בחינם, אז נלך על זה. ואז הוא בא ובעצם הראה להם את התקציב פתוח, והם נשארו, לא יודע, פעורי פן. אני קצת אדייק את הסיפור של אדם, זה, האמת היא, זה אנקדוטה נורא משעשעת, ואנחנו נגלוש מתוך זה לזה. בעצם מה שקרה זה שאנחנו היה לנו, אנחנו קיבלנו את ה... קיבלנו איזה ש... אני ניר הירשמן, אני יצא לי להיות עם החבר'ה האלה בהתחלה, הייתי אצל מיקי איתן וטיפלתי עבור בכל נושא של יוזמת הממשל הפתוח, ומה שקרה בעצם בסיפור הזה זה שיום אחד בני מתקשר ואומר, תקשיב, אתה זוכר את העניין הזה עם התקציב מדינה הזה, יש אתר. אמרתי לו, מה יש אתר? אנחנו כבר חודשים יושבים בישיבות עם האוצר, צורכים עליהם, תביאו לנו את הנתונים, מכות, עניינים, אומר, לא, יש אתר, רק תביאו לנו את, את הקבצים של התקציב והכל יהיה בסדר. אז מיקי רץ למליאה לבקש משטייניץ את הקבצים של התקציב ואומר לי, תקשיב, אתה תלך לממשל זמין ותדאג שהם לא יארגו אותנו אחר כך, בסדר? אתה תדאג לזה שהם יאשרו לך להקים את האתר. אמרתי לו, איך אני אדאג שיאשרו לי? אמר לי, תקשיב, אתה בחור מוכשר, יאללה, יש לי דברים יותר מעניינים לעשות. טוב, אני מגיע לממשל זמין, קובעים פגישה, אני נכנס חדר ככה מלא אנשים חמורי סבל, אני כמובן לפני הזה, עשיתי סקרינשוט של האתר של אדם, ואמרתי להם, תשמעו, אני חושב שצריך להקים אתר לתקציב המדינה, אמרו לי, ישר אי אפשר. אמרתי להם, מה אי אפשר? אני, יש לי רעיון איך לעשות את זה. אז אמרו לי, איך? אמרתי להם, נעשה פאי צ'ארט. שעצתי את הראשון של אדם. אמרו לי, זה אי אפשר, זה צריך לעשות סקרפים, צריך פה, צריך... אי, לא, סקרפים, מה פתאום, הם לא יודעים. זה מאגרי המידע של המשרד לא מסוגלים לעשות, זה הכל ייפול, יישרף טילים איראנים, יפלו לנו כאן על המשרד. אמרתי להם, בסדר, איכשהו, האקרים. ואז אמרתי להם, תקשיבו, בואו נעשה גרפים. סיימנו את הפגישה הזאת בזה שסגן החשב הכללי דאז, אגב, היום אוונגליסט של קוד פתוח, סגן החשב הכללי אומר לי, תקשיב, ורדה תאפיין לך את האתר, ובעוד חודש אנחנו ניפגש כאן בשנייה. ואז אמרתי לו כזה, בקטנה, אמרתי לו, וטל, ואם מישהו יקים בינתיים אתר ואנחנו יכולים לשים אותו בממשלה, אמרו לי, מה תעשה מה שאתה רוצה אתה? וזה נרשם בסיכום ישיבה. עכשיו רק למותר לציין שיומיים בו ביומיים אחר כך קבעו לי פגישה עם ורדה, אני מגיע לקומה שנייה במשרד האוצר, אחי הגברת עם הטיעונים. אני נכנס לחדר, כל החדר פוצץ בטיעונים. אני נכנס, היא אומרת, תשאר, אם אתה רוצה תה, שופכת על עצמם את הכוס תה. תטפלי בעצמך, לא, זה בסדר, זה קורה לי. מפה לשם, באמת זה נחמד. עופרי, אני שמעתי שגם לך יש... אני חייב להוסיף משהו. פשוט הקרדיט, יושב פה גם רן, רן קליין, ש... אני... בשתיל, בדיוק מה התפקיד שלך, אבל גם... למדתי בתוכנית של יום בשבוע בתקופה הזאת שעשינו, והוא כל הזמן דיבר על התקציב. הוא היה לו קבוצה של אנשים שנפגשים, חוקרים את התקציב, וכל הזמן רץ עם הג'וק הזה של איך אנחנו משחררים את התקציב ואיך אנחנו מגישים את התקציב. ואיפשהו המידע הזה, הבסיס מידע הראשון, אני חושב שהתחלנו איתו, היה איזה קבצים שהחשכ"ל העלה, שערן שלח כזה בדיוק שבועיים לפני השריפה, זה איכשהו קרה באיזשהו צירוף מקרים. אז איכשהו היה מעניין להסתכל על זה במרחק זמן על הפרויקט הזה, ולנסות להבין מה עבד שם יפה, ומה כאילו, איפה הצלחנו ואיפה קצת פחות. אבל קטע שהיה איזושהי תמיכה מגוף חיצוני שבעצם מאוד היה חשוב לו הדבר הזה, היה את ערן שהוא... שוב, שתיל באיזשהו כיוון שמשחרר את התקציב. אני רוצה רק להמשיך עוד טיפה, מכיוון שאנחנו במושב של מורקים. עופרי, גם אתה שמעת פעם איזשהו תירוץ מוזר על למה אי אפשר לתת מידע? בשלב די מוקדם, האתר... התחלנו להקים אתר, זו כנסת פתוחה, אסף את כל הנתונים, הצגנו את זה נורא נחמד. הלכנו, תפסנו את... שמענו שמיקי איתן, השר האחראי על שיפור לשירות... קשר. שירות, זה ציבור, כל מיני כאלה. הוא הולך להשתתף.
השתתף באיזה כנס, אני ובני נסענו לכנס הזה, תפסנו אותו בסוף הכנס עם לפטופ, אדוני השר, אדוני השר, בוא תראה איזה אתר יפה עשינו, תסתכל על זה, הנה הטלפון שלו, זהו, תדברו איתו, וככה פגשנו את הירשמן. הוא סידר לנו פגישות עם אנשי הכנסת, שאלה ששואלים אותנו הרבה, האם אתם נפגשים עם האנשים שאחראים על אתר הכנסת הרשמי, לנסות לגרום לזה שהם יאמצו את הדברים שעשינו. אז התקדמנו הרבה בתחום הזה, הצלחנו מה שקרה לגרום להם להבין שהם צריכים לשחרר נתונים. מפרצופים שמסתכלים עלינו ולא מבינים על מה אנחנו מדברים, אנחנו כבר במצב שהיום באתר הכנסת יש ממשק נתונים, אבל אחד העיכובים הגדולים והמאוד מאוד מעניינים היו השרת באונייה. זאת אומרת, הם במשך הרבה הרבה זמן אמרו לנו, כן, אנחנו עובדים על השינוי הזה, אחר כך סיימנו, פשוט פיתחנו את זה כזאת טכנולוגיה, שזה צריך ככה בכוח מחשוב, שהשרתים הנוכחים לא תומכים, הזמנו איזה שרת מיוחד מארצות הברית, הוא עכשיו בדרך באונייה. אז במשך איזה שנה וחצי, האתר שיש היום לכנסת, התעכב, העלייה שלו להעביר את הקבע, כי השרת היה באונייה. היו, לא ספק. אדם, אני שמעתי שכשאתה מדבר על אתר התקציב הפתוח, חושבים שאתה מנהל את התקציבים. כן, האמת יוצא הרבה שיצאתי כמה פעמים על התקציב ותמיד יש את האנשים שבאים לדבר איתך אחרי ההרצאה עכשיו פשוט זה אף פעם לא אנשים שהיית רוצה שיבואו לדבר איתך. יש איזה בחור אחד שדיבר איתי ש... בתמימותי נתתי לו כרטיס ביקור ועד היום אני מקבל אימיילים על פשוט סוכנות כוח אדם מבוססת סיינטולוגיה. זה אמיתי. זה האתגרים של הפתיחות, אה? כן. עכשיו... כשאתה פותח את הדלת. איזה שם שם... צור קשר עם קאפצ'ה. אז לא, אז הוא, אז הוא, גם הוא גם אין פיסויים מבוססת סיינטולוגיה, למי שמתעניין. אז זהו, אבל יש אנשים שבהם שואלים אותי, תשמע, למה התקציב של קריית שמונה כך נמוך לעומת התקציב של... אני לא יודע, אני רק כתבתי את האתר, אני לא שולט על מה התקציבים. אבל זה לא כך ברור, זאת אומרת. ואחרים באים אליי ואומרים, תשמע, יש לי תיק בהוצאה לפועל, אין לו מה לעשות. עכשיו... זה נכון. עכשיו, אני מנסה להיות מאוד נחמד. כן, אני מנסה להיות מאוד נחמד, אבל אני חושב שיש פה איזה סימפטום, זאת אומרת שהוא מצביע על אולי איזה בעיה, כי... אבל יש מגיע בן אדם שהוא פחות כל כך חוץ ועוד נחמד, אני, ומדבר ומנסה להיות פתוח ואומר, הנה אנחנו משקיפים ואנחנו מנגישים מידע, ואנשים באים אליו עם דברים שהם לא קשורים לגמרי, זה אולי מרמז שבעצם בתוך הממשלה ובמדינה, אז אין כל כך עם מי לדבר, זאת אומרת, אם מישהו יש בעיה עם ביטוח לאומי, אז הוא יודע שהוא יכול ללכת לדבר, להתאפק שם על ה... דתות והפקידים המתאומים וקשי עורף, ואי אפשר לדבר שם, ולא לדבר, אני לא יודע, על הצעה לפועל או כף התקציבים. וזה לא מה שצריך, ככה, מה שצריך לתקן. להבין איפה הטעות, כאילו איפה הבעיה שגורמת למצב הזה להתקיים. אולי זה מזג אוויר שהוא כל כך חם ולא יודע. קוראים אנשים מאוד קשים, אבל... באנגלית הרי יש לה את המושג הזה, משרת ציבור, בעברית זה קצת איבד את ה... נשאר קצת סוג של ביטוי שאיבד את המשמעות שלו, אבל אנשים באמת שוכחים שמשרתי ציבור והם מחויבים למחויבים לציבור, ולא מחויבים להתאמר בציבור. זהו, זה בוא נגיד אחד מהחוויות המעניינות, ככה להיפגש עם אנשים שהממשלה מסיבות היסטוריות, הפקידים של הברון. מה הייתה? הפקידים של הברון היו רעי לב, קשי לב, קשי עורף. והפקידות עם השנים, 100 שנה, וזה לא השתנה. טוב, השאלה אם הממסד התחיל שם או ש... כן, בערך. הנקודה הזאת שאני מעלה, היא מתחברת לי לזה שבאמת, הכלי העיקרי שאנחנו מתעסקים איתו, היתרון היחסי של ה... העמותה הספציפית שלנו, לפחות שלושה חבר'ה שיושבים פה, זה הטכנולוגיה. אנחנו משתמשים בכלים טכנולוגיים, אבל
שורש הבעיה הוא כמובן לא טכנולוגי. זה מזכיר לי, זה פעם אחת שהזמנו כמה חברי כנסת להציג להם דברים שעשינו, שיפורים האחרונים שהכנסנו באתר כנסת, אחד אמר, כל הנתונים האלה וכל המידע וזה, תכף תרצו שאני אוריד את המכנסיים, תמתו לי את האורך ואת הרוחב. וזה בעיניי מעיד על נקודה מאוד, מאוד עמוקה, זאת אומרת שיש שם כאלה שממש לא מבינים את ההבדל בין משהו, בין נתון שהוא פרטי ואישי לגמרי בינו לבין הזוג שלו, בת הזוג שלו, מה שזה יהיה, לבין נתונים, כן, הפרולוג שלו, לבין נתונים שהם לגמרי גם ציבוריים, זאת אומרת, איך חבר כנסת הצביע בכל הצבעה, אם מישהו לא מבין מה ההבדל בין זה לבין האוכל והאוכל, אבל אנחנו באמת באמת בבעיה. זה לא משהו שהטכנולוגיה בסופו של דבר צריכה, לפחות לא באופן ישיר, יכולה לעזור, הטכנולוגיה יכולה לעזור לעורר את הקהל, אבל יש פה איזה שינוי תודעתי מאוד גדול שאנחנו צריכים להגיע אליו. אם נוסיף עוד נקודה, נשווה קצת בנושא התקציב, אני לא יודע מי פה מכיר, אבל בארצות הברית אפשר למצוא כל הצעה פדרלית, אפשר למצוא אותה באינטרנט, פחות או יותר בזמן אמת, בראשית מתפשת. עכשיו, הצעה פדרלית זה לא רק ברמת ממדינה קנתה F-16, או יצרה F-16 בארצות הברית, אלא גם אם עכשיו ראש עיריית ניו יורק הוציא, שילם ליוסי קיבוצים ולעשות ניקוי לבש לחליפה שלו, אז זה גם מופיע שם. מה? שהוא בחו"ל. שהוא בחו"ל, כן. אז כל דבר מופיע שם, ברמת הסנט. עכשיו, היה מקרה לא מזמן שמס הכנסה האמריקאי עשה כמה סרטוני הדרכה בשביל העובדים החדשים, ואחד מסרטוני הדרכה היה משהו שלא היה כל כך הדרכה, אלא יותר כמו פרודיה של סטארטרק. הם הקימו ממש את כל הסט של סטארטרק, ועובדי מס הכנסה עם כישרון משחק מוגבל. גילמו שם את הקפטן וכל הזה, ואמרו, אנחנו מתקלים בשומת מס לפניך, מה לעשות? ותפוצץ אותה וכן הלאה. והסרטון הזה עלה $60,000, וכמובן שהרבה אזרחים הזדעקו ואמרו, רגע, זה הכסף שלנו, למה אתם משתמשים בו לשטויות? ובארץ, אני חושב שקצת אנשים שכחו שבסוף המיסים, הם מממנים את המדינה. והם אומרים, טוב, אנחנו משלמים מיסים, ויש את המדינה, אבל... אבל זה, אנחנו לא יכולים באמת להגיד למה לעשות עם הכסף של המדינה. כאילו, מיסים זה מיסים, והכסף של המדינה זה מדינה, ואיכשהו החיבור הזה בין זה שזה הכסף שלנו, ושמותר לנו לדרוש דין וחשבון, כי כמו שאנחנו דורשים דין וחשבון משיפוץ כשהוא אצלנו בבית, מותר לנו לדרוש דין וחשבון מכל בן אדם שמקבל כסף מהמדינה. ואנשים פשוט שכחו את זה. ולא רק האנשים, גם האנשים שהם נבחרי ציבור ופקידים, הם שכחו את זה. שבעצם הם עובדים שלנו ולא מקבלים איזושהי קופה ציבורית כזאת. אולי זה איזשהו, לא יודע, זיכרון השתתל שמקבלים כסף מהזה ו... או לא יודע, או... זה כנראה גם קשור לברון. גם קשור לברון, כן. ניסים, רציתי להגיד משהו? כן, אני רציתי להתחבר למה שהם אמרו פה בעניין של מי מצביע, מי לא מצביע. כשרציתי לצלם אותם, מי מצביע, כי הם סירבו לתת את הפרטים, אז כמו, ואז הם שלחו אליי את קצין הכנסת, שיבוא ויגיד לי, אדוני, מה אתה מצלם? זה מזכיר, גנב פורץ לבית, אז הגנב מזמין משטרה כדי לצלק את הבעל הבית ולהגיד לו, תשמע, הוא מפריע לי לגנוב. אני חייב לדייק פה בגלל שאני, זה לא... מי שאמר, קודם כל, האנקדוטה הזאת שאופרי סיפר, זה קרה בתקופה שאני עבדתי, נתתי ייעוץ לכנסת כנציג הציבור באפיון האתר החדש. בעקבות העבודה של מיקי, הם הרגישו שהם חייבים איכשהו לנסות ולנפנף אותנו. ובסופו של דבר, מה שקרה זה שהגעתי עם כל ה... עם איזו קבוצה של 3-4 פקידים, הייתי יום בירושלים, והיינו נפגשים עם חברי כנסת ושומעים מה הם רוצים מהאתר. הייתה פגישה עם נחמן שי ומאיר שטרית, ובמהלך הפגישה אני אמרתי, אולי תחלקו גם את היומן פגישות שלכם, כמו שמיקי עושה. ואז הוא אמר לי, תכף, ואז מאיר שטרית אמר לי, תכף אתה תרצה לדעת לי גם מה האורך ומה העובי. ורוב חברי הכנסת הם בסדר, זאת אומרת, זה חשוב לי להגיד שזה לא, נורא להיזהר בלדבר בהכללה. יש את מאיר שטרית. שזה מה שהוא אמר, יכול להיות גם שתפסנו אותו ביום לא טוב, יכול להיות שבדרך כלל הוא יותר בסדר. בדיוק הישיבה על הביומטרי.
אנחנו מכירים אותו גם בקרים אחרים. אבל באמת אני מרגיש שכדי שכנסת פתוחה תצליח, אנחנו חייבים, גם אם זה קשה ואנחנו היחידים שמנסים לעשות את זה, להיזהר בכבודם של חברי הכנסת. זאת אומרת, זה 120 אנשים שמקבלים משכורת יפה והרבה עזרה ותמיכה מסביב, אם אנחנו נתייחס להם בכבוד ונדרוש מהם באמת להיות נציגים נאמנים שלנו, אז הם כאלה, וגם תגלו שרובם כאלה, זאת אומרת, זה יש בודדים שבאמת מתנהגים, ואיכשהו התקשורת אוהבת להתאבל. אני רוצה לשאול, אני רוצה לתת לך איזושהי שאלת המשך. אנחנו רואים שיש כאן איזשהו משהו שנוצר, נמצא כאן משהו ייחודי. מה בעצם מייחד את הסדנה מארגוני חברה אזרחית אחרים שפועלים ללובינג, לשקיפות וכן הלאה? שאלה אחרת, מה קיבלת? אתה רוצה את השאלה אחרת? אני התכוננת בצדה, אז אוקיי, אז נשאל. אז עד הסוף? כן, תשאלתי מה יצפלה. מה יצפלה? רגע, סגר, יש לנו עולה. נעשה בקישור, אחרי הסגר, מורידים לשם. רק עולה משהו קטן בהקשר לנושא הקודם. יש כל הסיפור הזה של תקציב הקשר עם הציבור. שזה כל פעם שפעם מפרסים, באמת זה בדיוק השקיפות, אבל איך שתמיד לוקחים את הדבר הלא נכון. זאת אומרת, תמיד אומרים טוב, מי החג שבזבז הכי הרבה כסף בקשר עם הציבור? שבעצם השאלה היא לא מי בזבז הכי הרבה כסף, אלא מי ישתמש בצורה הכי טובה, אבל זה כמובן שאלה שמאוד מסובכת לעיתונאי, אלא הרבה יותר מסובכת לענות עוד עליה מאשר כתבה שלי לחמשת הח"כים שבזבזו הכי הרבה כסף. ואני חושב שלתקשורת יש חלק לא קטן בבעיה, כי איזשהו מובן, אם עכשיו חק הוציא את כל הקשר של התקציב, כל התקציב של הקשר לציבור, על דברים ראויים, ואחר כך הוא חוטף על זה בתקשורת, שהוא מזבז את כל התקציב שלו, אז הוא לומד אחרי זה, מוליד, הוא לומד פה איזשהו לקח, שלא שווה לו להשקיע, לא שווה לו... אבל שיאשים את מי שיהגה את המושג הזה, זה מושג מכובס, אתה יודע, זה... יש מושג כזה, אז אם הוא קונה מדפסת, אז כמובן שזה... זה לא משנה, לא, הוצאות חברי כנסת. השם שזה שונה כבר לפני שנתיים, קוראים לזה תקציב לשכה, אבל זה לא משנה, זה ככה זה נצרה. א', זה לא משנה, אבל אם תסתכל נגיד על דוח השכר במגזר הציבורי. שוב, מסתכלים תמיד על בעל השכר הגבוה ביותר, ולא מסתכלים אף פעם על הכישורים. ואם מי שמקבל את השכר הזה, הוא בכלל בן אדם שהוא מתאים לכישורים, אולי הוא אובר-קואליפיי לשכר שהוא מקבל. בסוף מסתכלים על מספרים ומדרגים אותם, ומראה שהדיון הוא כל כך רדוד בתקשורת, אז הרבה פעמים זה גם מרדד את התפקידים שבעצם אומרים, טוב, למה להתאמץ, למה להשקיע, למה לעשות משהו איכותי, ובסוף בכלל לא מודדים אותם על האיכות, אלא רק על המספרים. יש פה כמה סשנים בנושא מדידה והערכה בכנס הזה. בני, בתוך באמת הדברים שזה, אז תוך כל הנושא הזה של מתן מידע, קבלת מידע, אז בואו נדבר טיפה. דבר שהכי הרתיע אותך, הכי הרתיע אותך. היה מאבק ארוך שנים של התנועה לחופש המידע מול משרד החינוך לשחרר את ציונים של בחינות המיצ"ב. זה הגיע לעתירות וזה הגיע לבית משפט עליון, לבג"ץ. אני חושב שזה הבית משפט עליון, אבל לא משנה. ובסופו של דבר הכריחו את משרד החינוך לשחרר את הנתונים, למרות שהם הביאו ועדת מומחים שאמרה שזה לא כדאי וזה וזה וזה. ואז מה שמשרד החינוך עשה, הוא לכל בית ספר בארץ הוציא קובץ, פרסם קובץ PDF, שהוא בעצם הדוח שהמנהל בית ספר מקבל, התוכנה שלהם בעצם ייצרה אותו אוטומטית. ויש חוזר של מנכ"לית משרד החינוך, לא יודע איך קוראים לה? דלית שטאובר. טוב מאוד, טוב מאוד, אז כבר רציתי להגיד שאם אתם יכולים גם למצוא איפה היא גרה, אז אולי... והיא פשוט כתבה בחוזר, שהיא מציעה... חורת משפחה. כן? חורת משפחה. מצד של אשתי, אבל זה בסדר. היא כתבה בחוזר שהיא מציעה את הקבצים כ-PDF כדי שלא נעשה רדוקציה. אני בתור אזרח במדינה, היא נותנת לי נתונים והיא בכוונה מראש מונעת ממני לעשות רדוקציה. עכשיו, התפיסה שלי, שהיא רואה אותי כילד בכיתה ג'
היא די ברורה, כי היא מורה והיא כל הזמן בתוך המערכת, וזאת מערכת החינוך, ויש שם רק מורים שיודעים רק להסתכל על ילדים. אבל זו תפיסה פשוט שנובעת מהסתכלות מעצבנת אותי ברמה, כי אני משלם לה את המשכורת למטומטמת הזאת. להגיד שהאזרחים לא צריכים לעשות רדוקציות, דרך אגב, הסיפור הכי יפה, שבכל זאת, לקחתי את הדוח, לקחתי את המספרים של הבית ספר של הילדה שלי, ומצאתי שם איזושהי טבלה של מוטיבציה כפויה. וראיתי שבשתי שנים שיש, יש עלייה היסטרית באחוזים של כאלה שמדברים על מוטיבציה כפויה. ופרסמתי את זה בפייסבוק. ואז תפס אותי במגרש משחקים אחד מההורים, ואומר לי, זה עלה מ-34% ל-43%. הוא אמר לי, תשמע, בשנה הזאת היו שתי כיתות ה' ובשנה הזאת הייתה כיתה ה' אחת. אז האחוזים האלה זה שלושה ילדים בערך. אז כאילו, הרידוקציה, קודם כל היא כבר עשתה את הרידוקציה כשהיא דיברה באחוזים ולא בכמה מתוך כמה. קודם כל היא כבר לא פרסמה את הנתונים הרוב, ולשחק עם הנתונים ולהראות דברים לא נכונים אפשר תמיד. זאת אומרת, זה לא יעזור. זה ממש עצבן אותי, ועוד משהו שעצבן אותי, שהתנועה לחופש המידע וכל שאר העורכי דין שהיו עסוקים בתביעה הזאת כבר היו כל כך עייפים וחגגו את הניצחון, שלא מצאתי מישהו שימשיך את המאבק וללכת ולתבוע משרד החינוך להוציא את הנתונים כמו שצריך, כי הפסיקה היא פסיקה מאוד יפה שמצטטת את לוק, ולא את לוק, את לוק. לוק. זה פסיקה יפה עם פילוסופים וזה, כאילו, ואפשר היה לקחת את זה הלאה. אבל מתייחסים שם לטיעון הזה, לטיעון של משרד, ובאופן מפורש, כמו שהטיעון של משרד החינוך, שהציבור עלול לא להבין את הנתונים נכון, זה לא טיעון רלוונטי. לפי חוק חופש המידע, אין מקום לכזה טיעון. אני רק רוצה לתת איזושהי, בואו לא ניכנס לתוך הדיון הזה, אבל אני רוצה לתת איזושהי אנקדוטות בהמשך לך. באחד מהשלבים לפני באמת שקם אתר התקציב הפתוח, ישבנו בישיבה עם גברת מאגף התקציבים, מאוד מאוד בכירה, וישבנו עם שני חבר'ה מתל אביב, נועם הופשטטר ואלון פדן, שעשו את התקציבולטור בתל אביב, אז באותה תקופה ניסינו להרים איזה משהו דרכם. והתגלגל דיון די מעניין, מיקי מסתכל על הגברת, אומר לה, אני רוצה את הנתונים של תקציב המדינה, אז היא אמרה אי אפשר. מה זה אי אפשר? אי אפשר, אי אפשר להוריד את זה. כולם מסתכלים עליה, אומר לה, מה זאת אומרת אי אפשר להוריד את זה? אי אפשר, זה ישן, זה ישן. אז נועם אומר, זה מג'יק, כשתורידי את זה עכשיו, אין שום בעיה, הכל בסדר, אנחנו, תקבלו את זה בפורמטים שאי אפשר. אוקיי, בסדר, אז נוריד, אז לא, לא, זה גדול מדי, כמה גדול? חצי ג'יגה? נו ברצינות, זה תקציב. לא, לא, אי אפשר, אתם לא תבינו את זה. אל תדאגי, אנחנו נסתדר. לא, לא, אתם לא תבינו, זה אי אפשר להבין את זה. מה זאת אומרת אי אפשר להבין את זה? אבל יש דברי הסבר. לא, לא, הדברי הסבר לא נכונים. אז מה אתם בעצם עושים? אתם שקרים לחברי כנסת פעם אחרי פעם? לא, אני לא אמרתי את זה, מה פתאום? הדיון המשיך להתגלגל עד שלא נעים לי כל כך, עד שאחד מהנוכחים בחדר שלף דיסקונקי מהכיס וצעק, גברת! זה הנתונים שלי! קחי את זה עכשיו למשרד שם ותביאי לי את הקונצים! כן, אני מצטער. כן, קדימה. זה בדיוק בהקשר הזה של שמשחררים את הנתונים, צריך גם לשחרר, זה לא מספיק לשחרר אותם. ומה שקרה לך עם המיצב, זה בדיוק תולדה של חוסר רצון של המערכת להנגיש את הידע ולא לא רק את המידע. זה נכון שהציבור עושה רדוקציה לנתונים. הציבור אין דרך לא לעשות רדוקציה לנתונים. היום הידע הוא לשומרי חן בלבד. וכדי להבין את הנתונים של המיצב בתור דוגמה מצוינת, צריך היום לעבור מערכת של לימודים ולעבוד במקומות מסוימים כדי להיות מסוגלים להתמודד איתם. אז אני חושבת שהרבה מהמאבק שלנו צריך להיות, לא מאבק, העבודה שלנו צריכה להיות סביב איך ננגיש את הידע ולא רק את המידע. היי, רציתי לתת את אותה אנקדוטה מהצד השני, כי יצא לי לעבוד כיועץ לממשלה ולראות את הלחצים האלה שבאים בחוץ וגם לעודד אותם, כי ממשל זמין פעם היה גוף שהיה יותר רדיקלי ממשהו היום. יותר שמרני.
יותר שמרני. לא, אוקיי. היה סטארט-אפ, זה היה סטארט-אפ. וזה תהליך ש... זאת אומרת, נוצר פה איזושהי... אני מרגיש איזושהי תחושה שיש כאילו איזו חומה שמאחוריה יש אנשים שלא עושים את העבודה שלהם ולא רוצים. אבל החומה הזאת היא כל הזמן זזה, והלחץ הזה, הפתיחות, היא תקע כל פעם בזה שמאחורי הרצון שלנו לחשוף עומד מידע שמי שבנה אותו ואסף אותו וערך אותו לא תכנן שהוא יהיה חשוף, ולכן הוא בעצם באמת, הוא באמת לא מוכן להיחשף באיך שהוא בנוי, כי לא תכננו את זה, ואני יכול לתת אלף דוגמאות כשהתחלנו לעשות את העניין של את האפשרות להגשת לקבוצי הטאבו באונליין, דווקא מירי שטרית מאוד דחף את זה אז. אז פתאום אתה מגלה שבכלל אף אחד בעולם לא יודע בדיוק למי שייך הנכס, כי יש שבעה דאטאבייסים שונים והם לא מסונכרנים והם לא ממש דאטאבייסים, זה איזה שהם קבצים, ואז בתוך התהליך של לחשוף את המידע שבסוף כן קרה, נעשה הרבה סדר בבית, ואני חושב שאנחנו כל הזמן נגיע לזה, שהרחץ שלנו, אנחנו תמיד פוגשים את האנשים שנמצאים בקדמה ומנסים להגן על הבלגן בחדר הזה שעדיין לא סידרו אותו, ואנחנו רוצים להיכנס, וכשנכנסים, אז הם רוצים להגן על החדר הבא, שהוא ממש ממש בלגן. אבל אלה שיותר מפוקחים בתוך המערכת, גם צריכים להתמודד עם ההשלכות המיידיות שתמיד יש, שפתאום חושפים מידע, ורגע, אנחנו צריכים מיד טיפה לסדר אותו ולתת הסברים, ואולי להקפיד את הדברים שלא הקפדנו קודם. אבל מצד שני, אני חושב שהם שמחים על זה, וגם בתוך משרד האוצר וגם בשאר המשרדים יש אנשים שיודעים שזה איזושהי מלחמה שהם קצת רוצים להפסיד בה, ולכן אנחנו צריכים להמשיך לדחוף. יש עוד איזושהי תגובה מהקלית כשאנחנו עושים מהשאלות? ליד של תרבות. ליד של תרבות. חוסר תרבות. כמו שאני רואה את זה, אני לא במערכת ולא ראיתי בזה, אני רק צופר. ואני הייתי מצטיין בלימודי אזרחות, אז זה מעניין אותי. אז כמו שאני רואה את זה, זה עניין של תרבות, זה ממש היסטורית, מפקידי הברון ועולה עד ימינו. וזה עניין של שינוי תרבותי. וצריך עכשיו איך תוקפים את זה. רום, מהסיפורים נדמה שאתם היחידים שרוצים להגיע למידע הזה. לפי דעתי יש גם כמה ידידים בממשלה או אפילו שרים שהיו רוצים לראות את זה. אני יכול לספר לכם ש... שוב, יש לנו ממשלה חדשה וכנסת חדשה ואני מאוד אופטימי בשביל להכין את הסרט שלנו של הגיוס קרונות שאנחנו עושים עכשיו. היינו יום בכנסת ותפסתי ח"כים עם המסדרונות וסילמתי אותם ונפגשתי עם שרת הבריאות ונתן לי את הג'ימייל שלה והיא שלחה לי ספציפית. היא אמרה לי, כאילו, אם יש לכם בעיה עם איזה מקרים שאתם לא מקבלים במשרד שלי, תפנה אליי. ברמה הזאת, וזה פשוט ממש מחמם את הלב וממש מחזק לדעת שיש שם עכשיו אנשים כאלה. נראה שהיא תתן את זה לביטוח הלאומי. כן, יש לנו עוד הרבה צביר גדול של בעיות. כשאנחנו מסתכלים על מגזר העמותות, על המגזר השלישי, שאין מה לעשות, הסדר לידע ציבורי חלק ממנו, אנחנו רואים כל מיני סוגים של עמותות לשינוי חברתי, לשינויים ממשליים וכן הלאה. מה אתם חושבים שא' מייחד את הסדנה והביא לה הצלחה המאוד גדולה שלה בטווח כזה קצר? טוב, אז קודם כל, הדבר הראשון שאולי בא לידי ביטוי או בולט זה בעצם זה שאנחנו עמותה טכנולוגית, זה שבא לייצר כלים והרבה מאוד אנשים טכנולוגיים שמגיעים מכל מיני מקומות. אני חושב אנשים טכנולוגיים, אני גם מתכוון למתכנתים, גם לאנשים שעוד עושים בעצם מעצבים, אנשי תוכן, בעצם כל מי שמעורב בלייף סייקל של מוצר. רק שבמקום לייצר במוצר של סטארט-אפ, אנחנו מייצרים פה מוצרים בהתנדבות ולמען, בוא נגיד, למען החברה ולמען הציבור. אז זה מאפיין אחד שלדעתי מאוד, מאוד מייחד את העמותה הזאת. לא חושב שיש עוד עמותות כאלה בארץ, שבאמת פועלות כסטארט-אפ, אבל בלי הרעיון הזה של לנסות לעשות אקזיט. ודבר שני שמאוד מייחד אותנו זה שאנחנו כל הזמן אומרים את זה, ואני חושב שזה באמת נכון, שאנחנו לא עמותה לעומתית. זאת אומרת, יש עוד עמותות שתובעות את הממשלה ותובעות את המדינה,
מבקרות ואומרות מה לא בסדר. אנחנו עובדים חלק מהעמותות האלה, אבל אנחנו תמיד משתדלים להגיע את הרגישה של בוא נעזור לכם להשתפר. אנחנו מבינים שבממשלה וברשויות המקומיות ובכנסת קשה לעבוד, יש בירוקרטיה של שלטון שהיא קשה, ואנחנו שמגיעים בחוץ, אנשים שהם עושים את הדברים בלי אינטרס אישי ובלי אג'נדה ובלי להיות בעצם, לא יודע, שזכינו באיזה מכרז ועכשיו אנחנו מנסים להרוויח כמה שיותר כסף בחשבון המדינה. אנחנו שומעים כמעט חפים אינטרסים, אז אנחנו יכולים לבוא ולתת פתרונות ולתת עצות שהן הרבה יותר טובות, מאוד טובות, ממישהו שהוא בא ממקום אחר. וזה שאנחנו באים ועוזרים, זה מאוד, בוא נגיד, התגובות אלינו בכל אנשים שנפגשנו, היו מאוד מאוד חיוביות. זאת אומרת, אומרים, מצמיחים לראות את האזרחים שמטרתם לבוא ולעזור, בלי עכשיו לקוות להשיג איזה חוזה או איזה מכרז, או להעביר איזה חוק, או להרוויח בעקיפין, או לא יודע. נראה למה שמייחד אותו. קודם כל אני רוצה להרחיב בקטע של העניין הטכנולוגי. אני זוכר שפעם שראינו אותי, אמרתי שהסיבה הראשונה שאני בעמותה הזאת זה שאני אוהב, שאני עובד על כנסת פתוחה בעצם, זה שאני אוהב תכנת. זה פשוט תחביב של האנשים שבאים לפה, תכנות. וכשאתה נמצא במסגרת העבודה, אז יש כל מיני מגבלות וכל מיני דברים וכל מיני סייגים למה אתה יכול לעשות ועם מה אתה יכול לשחק בתחום של התכנות. והיום בעולם הזה של האינטרנט יש כל כך הרבה דברים חדשים וטכנולוגיות חדשות לשחק איתם, שפשוט העבודה בשדה היא כיפית בעניין הזה של התנסות של דברים חדשים, וזה גם נותן לך הרבה למתנדבים שבאים ומקודדים, זה דרך ללמוד. זה דרך מאוד טובה ללמוד, דרך התנסות מעשית, דרך זה שאתה יושב עם אנשים ביחד, שיטות עבודה. אני חושב שזה משהו מאוד מיוחד, וזה גם... זה חלק מהאופי הפתוח הזה שלנו, שלא ברור מי בדיוק בעמותה ומי לא בעמותה, איפה הסדנה מתחילה ואיפה זה. ואני בחודשים האחרונים שם לב לזה, בעיקר כשזה מגיע לשיתופי פעולה, שבעמותות אחרות יש סמנכ"לים שמדברים ומוצאים עם ארגונים אחרים איך עובדים ביחד, וכשבאים אליי ארגונים כאלה אני אומר, תשמעו, אנחנו עובדים דרך סוכנים כפולים. אתם צריכים למצוא מישהו שחשוב לו בעמותה שלכם וחשוב לו עמותה שלנו, ושיתחיל לעשות איזשהו פרויקט משותף. אין דרך אחרת, זה באמת עובד מלמעלה למטה. ואני חושב שבאמת אנחנו צריכים לשמור על פתיחות, ומגיעים עוד ועוד אנשים חדשים. אופרי, שלא ענית על הסבב הזה, נתחיל איתך בעצם את השאלה המסכמת. ועכשיו אנחנו ניצבים בפני העתיד הוורוד והמתוק, ומה היית מאחל? מה היית מאחל לסדנה? איפה היית רוצה לראות את הסדנה בעוד שנתיים, שלוש, ארבע מהיום? אז אני חושב שהעיקרון הראשון שלי זה אותו שינוי מחשבתי שהזכרנו, שנצליח לרתום מספיק אזרחים שהתעניינו בנתונים, וזה לרתום מספיק את נבחרי הציבור ואת הפקידים וכולי, שידעו שפתאום מסתכלים עליהם וירוצו לסדר את החדר, ובסופו של דבר זה יזכיר להם שבעצם הם לא שם רק בשביל להחתים את השעון בסוף היום, אלא זכרו, שוב, כמו שאמרו, רובם זוכרים את זה, אבל יחדד להם את זה עוד יותר, שהם שם כדי לשרת את הציבור. זהו, כל הטכנולוגיה וכל הדברים, זה המסביב, זה כבר מסביב. טוב, מה שאני מאחל לסדנה, אנחנו קוראים לה סדנה, אבל בעצם השם המלא והרשמי, הסדנה לידע ציבורי. עכשיו, אני לא יודע כמה מכם חשבו על השם הזה, אבל אנחנו לא נקראים הסדנה למידע ציבורי. אנחנו נקראים הסדנה לידע ציבורי. עכשיו, מה זה הידע הציבורי? בעיניי, מה שבאמת חשוב, משהו שכמעט לא עשינו, באמת לא עשינו בכלל עד היום, זה לשחרר את הידע הציבורי. ומה זה אותו ידע ציבורי? אפשר בעצם, לא יודע, אני בדיוק עכשיו, שבוע נכנסתי למקום עבודה עכשיו. אתה יכול להגיע למקום עבודה ואתה יכול לקבל גישה לכל הקבצים, לכל המסמכים,
אבל אתה באמת מבין מה הולך שם, אתה צריך לדבר עם האנשים ולראות את ההיסטוריה ולהבין מה המוטיבציות שלהם ומה הקשרים בין אחד לשני, ורק אז אתה בעצם מתחיל להבין מה הולך שם. בתקציב זה אותו דבר, אתה מקבל את המספרים, אתה מקבל את השמות של הסעיפים ואת הדברי הסבר, ורק שאתה מדבר עם מישהו מאגף התקציבים או מישהו שמבין בזה, אז בערך תשמע, הסעיף הזה עשינו ככה כי ככה, ויש לו היסטוריה שלמה. בסופו של דבר במשרד האוצר עובדים אלפי אנשים, ובסוף הם צוברים בתוך עצמם כארגון, הם צוברים הרבה מאוד ידע. הידע הזה הוא לא בא לידי ביטוי שמסתכלים לספר התקציב. ואני חושב שהיום, אפילו היינו באחד מהפגישות איתם, והם שינו את התפיסה, הם אומרים, אין לנו בעיה, אנחנו משחררים לכם את כל הנתונים שאתם רוצים. אבל אנחנו לא מוכנים לשחרר לכם שום ידע. כי הם מבינים ששם נמצא הכוח. הכוח נמצא בידע, הכוח נמצא בנתונים. הנתונים עצמם הם ניתנים לפרשנות כזאת או אחרת. כמובן שזה, בסוף זה הבסיס לכל הסיפור, אבל זה ממש לא... הייתי משחרר את כל הנתונים, זה עדיין לא יקדם אותו יותר מדי. הקידום האמיתי זה בשחרור הידע. אתן דוגמה בכנסת פתוחה. זה שאני יודע בדיוק למי חבר כנסת, איזה חוק או לאיזה הצבעה חבר כנסת מצביע בעד או נגד או נמנע, זה חשוב כמובן, אבל זה לא מסביר את המוטיבציה של אותו חבר כנסת, למה הוא עשה את זה. אם כל חבר כנסת יפתח בלוג, או לצורך העניין יהיה שקוף ברמת המוטיבציות, ברמת למה הוא עושה את זה, מי הוא נפגע, שמה יחסי הכוחות בתוך הכנסת, זה הרבה יותר חזק מלהסתכל על נתונים גולמיים של מי הצביע למה. אפשר אולי לנחש משם את המוטיבציות שלנו, זה אף פעם לא ישתבר במוטיבציות עצמם. וזה נכון בכל מקום ובכל תחום. הנתונים עצמם זה, נגיד, זה השכבה או זה היסודות, זה חשובים כמובן, אבל מה שאני מאחל לסדנה זה שנגיע למצב שבו אנחנו משחררים את הידע. משחררים את הידע, והייתי אומר, לא, זה לא כל כך נכון לשחרר אותו, אלא ליצור מצב שבו הידע הוא פשוט משותף. כשאני שולח חבר כנסת לכנסת, אז הוא מדבר איתי, הוא מדבר איתי ומשתף אותי במוטיבציות, ומתחשב במה שאני אומר לו. ואז בעצם גם אני יודע כמו שהוא יודע, כי אני חלק מהמעגל. לא צריך אחת לכמה זמן לעשות לי דאמפ של הידע שלו, ואני קורא את זה. אז ביום שאני אגיע למצב הזה, אז אני חושב שאני במצב הרבה יותר טוב. בני? מאוד מסכים עם אדם, רק כל העניין של נתונים, מידע, ידע והבנה, באנגלית זה בא מ... לא המצאנו את זה, זה Data, Information, Knowledge ו-Wisdom. אם תחפשו D-I-K-W, אפשר לקרוא על זה ברשת. הבנה, זה אי אפשר לקרוא, אין מה לעשות. הבנה זה את זה. איפה המתון עקיף? עכשיו, בקשר לעתיד של הסדנה, הזכרת לי מה שלמדתי אצל ערן, בעצם באוניברסיטה העברית, שבסופו של דבר עמותה צריכה לשאוף להפסיק לחיות. זה גוף די מוזר, אבל עמותה קיימת כי השלטון לא עושה משהו, כי משהו לא בסדר. ובסופו של דבר, השאיפה שלנו זה שלא נצטרך את הסדנה לידע ציבורי, אלא שבאמת יהיה את כל המידע ואת הידע, ואנחנו נוכל אולי לתרום קורות, אבל בעיקר גם להתעסק עם התכנים. וכשאני מסתכל על כל הרשויות שיש במדינה, ואני חושב איפה הסדנה יכולה להידמע, אז אני מאחל לנו שאנחנו נהפוך לחלק מרשות השידור, ושזאת תהיה רשות השידור שתעבוד יותר כמו הסדנה מאשר כמו רשות השידור היום. אבל כשאתם קוראים את חוק רשות השידור, אתם רואים שבשביל זה קם. אמנם הטכנולוגיה שהייתה זה טכנולוגיה אחרת, אבל זה רשות עצמאית לגמרי, שהחידים שלו מוכרים. רשות השידור והקליטה. יפה. אבל הבסיס... מה שיפה שהבסיס של חוק רשות השידור שנכתב בשנת 1965, חוקק בשנת 1965, אפשר לקחת אותו. ואני חייב להגיד לכם שאנחנו כבר התחלנו לעבוד בכיוון, ויש תזוזות, אה? וכמה בעל עובדים. זה תמיד חייב, אבל פיתרו את היושב ראש הוועד. נדבר על זה בסשן. זה שני לא חייב. שוב, יש לנו מבססת על החלק
בנימה אופטימית זו, ועם אזכור של הטלגרף הידוע לטוב, אנחנו מסיימים בזאת את הסשן הראשון לפתיחה. מהנה, אני אשאל אותך אחר כך לבד. לפתיחה מהנה של ה... תודה רבה.